אשרינו שזכינו וכך קוראים לזה כיהודה ועוד לקרא דברים לא זוכר מתי זה היה. שאלה שנשאלה בביקור שלי בבית יונתן בכפר התימנים בירושלים, לא יודעת מתי זה היה. מתי זה נוסד בית יונתן? לפני כמה שנים? 10? מה? 10 שנים? 15 שנה. אז כשהייתי, ביקרתי שם, שאלו אותי את השאלה הזאת, כנראה מישהו רשם. אז יש פה שתי הנקודות שהזכיר הרב אשר וייס. שתי שאלות אמרו, להתפלל במניין ולטייל. אז התשובה היא שני חלקים, עד רדתה וחיים רגילים. ובנית מצור על העיר אשר הוא עשה עמך מלחמה עד רדתה. מחדש השפת אמת בשבת י"ט, נראה לוודאי לא מהיר באיכא סכנה מהעיר. ואם כן, למה לקרא? פשוט שמותר לרדת לשבת ולכובשה. אני לא צריך פסוק עד רדתה, אם זה פיקוח נפש. ועל כוחך, צריך לומר דמיירה, פחה שידינו תקיפה, אנחנו שולטים, אלא שעל ידי הפסק של השמירה, בשבת, יתבטא לכיבוש, ותקרא למימה, לכיבוש דוחה שבת. כלומר, לא רק מלחמה דוחה שבת, אלא מניעת, איך קוראים לזה בעברית? שמירת פירות הניצחון. מותר לחלל שבת כדי לשמור על פירות הניצחון. פירוש, פשוט שהפסוק מדבר כשאין סכנה מהעיר. שאם יש סכנה, פשוט שמותר לחלל שבת כדי להתגונן ולתקוף. אלא חייבים לומר שהפסוק מדבר כשאנו שולטים וכשאנו נפסיק בשבת את השמירה על עיר מסוימת, הכיבוש כביכול יתבטל. לכן, כיוון שבימינו אנו שולטים במצב, אם לא נגיב בשבת, המצב יידרדר. 2. זה נוגע למחלוקת אם שבת הותרה או דחויה. כשיש צורך לחלל שבת, האם אפשר לעשות הכל, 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 מה שנקרא הותרה, או לא? רק פעולות מסוימות, ממוקדות, שהן חיוניות. המגיד משנה סובר הותרה. כשיש חולה, שיש בו סכנה. כל דבר, אף על פי שהוא לא מונע סיכון. הותרה, הכוונה, שבת? אין. זה לא שבת. זה יום ראשון. מכיוון שיש חולה, מצב של סכנה, יש בכך צורך, מותר לעשות עבורו כל דבר שהיו עושים ביום חול. זה המגיד משנה. יש חולקים, ביר הלכה, יש מסכימים, זכות לכבד דעת. אם כן, לומדים מדרשת עד רדתה, ששבת, שכשיש מלחמה בשבת, שבת הותרה. כל פעולה הנצרכת למלחמה, אף על פי שאינה חיונית והכרחית באותו רגע. ועכשיו זה מלחמה. מה שלא יורים כל הזמן בכל הכיוונים, זה לא אומר שזה מלחמה. אנחנו מאז מלחמת השחרור במצב של מלחמה. אלא אנחנו מצליחים להרתיע את האויב, אבל יש אויב. פעם טלפן אליי עיתונאי, לא זוכר, חוץ לארץ, האם אתה מוכן בשביל שלום לוותר על שטחים, בלה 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 בלה. אמרתי לו, תגיד,
מי מונע פה שלום? אנחנו או הם? הוא אמר, אמר, תראה, נגיד שמחר כל מדינות ערב מניחות את הנשק. מה אנחנו עושים, לדעתך? מניחים את הנשק, נכון. ונגיד שאנחנו מניחים את הנשק, מה עושות כל מדינות ערב? הוא אמר, תוך רבע שעה מחסלים מדינת ישראל. אז אנחנו מונעים את השלום או הם מונעים את השלום? פעם אמרתי, בגבול מצרים אנחנו בכוננות מלחמה יום. בגבול צפון, כוננות מלחמה רבע שעה. היה שם קצין, חייך, רבע שעה, חמש דקות, אנחנו בכוננות מלחמה. ריחם עליי שאני אופטימי. טוב. אם כן, אדרידתא, זה במצב שידינו תקיפה, ניצחנו את הקרב, אבל כדי שידינו התקיפה לא תחדש. זה אומר השפת אמת. למרות שאין הוכחה לדבר. אין לשפת אמת הוכחה. זה מה שהוא אמר. עברו 2,000 שנה, מבית שמאי, משמאי הזקן, לשפת אמת, אין הוכחה. אבל יש זכר לדבר. זכר לדבר, כוונה. אפס, הוכחה. מהתלמוד ירושלמי ששואל מניין שמותר לקנות בתים מן הגוי בשבת, הוא משיב הירושלמי שלא נכבשה יריחו אלא בשבת. דכתיב כה תעשה ששת ימים. וכתיב היום השביעי תסוב את העיר 7 פעמים, וכתיב אדרידתא אפילו בשבת. זאת אומרת, מותר לקנות בית מן הגוי, בגלל שיריחו נכבשה בשבת. אם כן אתה רואה, כותב הרב גורן בספר משיב מלחמה, שהיתר אדרידתא זה לא רק על כיבוש מלחמתי, כי לקנות בתים זה לא מלחמה, או זה לא פיקוח נפש, אלא מצוות כיבוש הארץ והתנחלותנו בה, היא הדוחה שבת. לכן לא רק כיבוש דוחה שבת, אלא גם גאולת הארץ, ודרכים אזרחיות מהתנחלות, ולא דוחה שבת. אבל הירושלמי הזה רק מדבר על יסוד רבנן. כי לקנות בית, לקנות בשבת, זה יסוד רבנן. לכן זה לא הוכחה לדבר, אלא זכר לדבר. זכר. זה הנימוק הראשון של אדרידתא. וזה גם סברה פשוטה. מה אתה רוצה? שאנשים בכפר התימנים, וגם פה, ישבו בבית כמו עכברים? זה כיבוש? זה ארצנו? שאנחנו מפחדים לצאת מן הבית? בשבת? מה זה פה? זה לא עולה על הדעת. אתה רוצה ללכת בשבת, לטייל בהרים ובגבעות? בסדר, ממילא אסור. זה מחוץ לתחום. אבל ללכת למניין? או אפילו לטייל? מה, עזור לטייל? אז שוב, זה לא נקרא שהארץ בידך. נימוק שני, שהוא הזכיר, שרשאי יהודי להמשיך בשבת את סדר חייו הרגיל, כאילו לא היה סכנת נפשות. ואם הסכנה מחייבת אותו בנקיטת אמצעי הגנה, עליו לנקוט בהם, גם אם היו אסורים לולא הסיכון הביטחוני. הוא הביא כמה הוכחות, יש הוכחה ידועה מהבא מהמחתרת. הוא בא גנב, מותר להרוג אותו. גנב שאני חושש שאם אני אתנגד, הוא ירוג אותי. איך קוראים לזה? חוק דרומי. חוק דרומי. אם זה גנב קטן בין שנתיים שגונב סוכריות, ודאי לא שיר להרוג אותו. אבל אם זה גנב, אני אתנגד, הוא יהרוג אותי. אז מותר לי להרוג אותו גם בשבת. לחלל שבת, ולראות, ולעשות כל מיני דברים.
בשביל כסף אתה הורג בן אדם? בשביל כסף אתה מחלל שבת? כן. אני צריך כסף, זה הכסף שלי. עבדתי, הרווחתי כסף. אני לא חייב להפסיד כספי בשבת. נקודה. ואם בגלל זה אני צריך להרוג בן אדם שרוצה לקחת לי את הכסף, אני ארוג אותו. זה כתוב בספר מנחת שלמה, של הרב שלמה זלמן אוירבך. לא מצאנו בשום מקום שחייב אדם ליתן כסף לרודפים כדי להציל חייהם של הרודפים. אפילו אם מונע בכך את בעל הבית מחילול שבת הנעשה בהיתר מחמת פיקוח נפש. הוא מותר להכניס עצמו למצב של נרדף ולחלל אחר כך בהיתר את השבת כדי למנוע גזרות ורציחות בשבת ביום טוב. זה החידוש. שמותר לחלל שבת כדי להגן על רכושי. אז הוא אומר, מה לי רכושי? מה לי טיול? גם הטיול זה רכושי. הרב גורן לא רצה להסתמך על הנימוק הזה, כי הנימוק הזה לא מובא בדברי הראשונים. הרב וייס אומר שאדרידתא לא נמצא בראשונים, והרב גורן אומר, זה לא נמצא בראשונים. אבל השפת אמת הוא כמו ראשון. וגם הרב גורן הוא כמו ראשון. כי 2000 שנה לא עסקו בזה, אז הוא הראשון. אז הוא ראשון. ולכן אותו דבר, אין אדם חייב לוותר על דפוסי התנהגותו, כולל טיול מחוץ לגדרות היישוב שהוא רוצה בזה, אף שיציאה זו מחייב נסיעה מנשק מחוץ לעירוב בשבת. אין הבדל בין נסיעת נשק או ליווי. אדרבה, יותר קל, כי זה נסיעת נשק, כרמלית מדרבנן. עכשיו יש חילוק בין שני הנימוקים, אדרידתא ומהבא במחתרת, בחוץ לארץ. אני מלווה קבוצת ישראלים שנמצאים בחוץ לארץ. הם נמצאים בחוץ לארץ, לא יודע מה, לבקר בפולין, לא יודע מה. אני שם. או אני מלווה בחוץ לארץ, אני מגן מחנה בני עקיבא קמפ. בני עקיבא קמפ מושבה. ניו ג'רסי, צריך ללוות. מה יהיה הדין? מדין אדרידתא זה לא שייך, כי אין מצווה לכבוש את אמריקה. זה יקרה, אבל אין מצווה. אבל אם זה מדין שמותר לי לחיות רגיל, גם אמריקה מותר לי לחיות רגיל. ולכן גם באמריקה מותר שיהיו יהודים שיבטחו את בתי הכנסת בשבת עם ליווי. עם חילול שבת. מה אתה רואה, מותר לו להתפלל בית הכנסת? זה החיים הרגילים שלו. זה חילוק בשני הנימוקים. פה אני מביא את שני הנימוקים. כן, הוא רוצה לשאול. מה? הוא לא בא להרוג, תן לו את הכסף, הוא לא ירוג אותך. בוודאי שהוא יודע. מה פירוש הוא יהרוג אותי? הוא לא בא להרוג. אם אני אביע התנגדות, הוא יהרוג. אם לא אביע התנגדות, הוא לא יהרוג. זה הגדר בגמרא. אז אני לא חייב לוותר, אבל בשביל סיפור על החפץ חיים, נכון? והגנב בחצר, אז הוא צעק, הפקר, הפקר. אבל זה מידת חסידות. לא, לא חייב. אלא חייו של הגנב הם הפקר. גברא קטילא, כן. כן, כן, נכון. יש אומרים שאדם פרטי, האם הוא יכול להחמיר, כמו הסיפור של החפץ חיים. אני מחמיר, אני מוותר על הכסף, לא רוצה להרוג בן אדם וזה. יפה מאוד. אבל כשמדובר ברבים, אומר הרב שלמה זלמן, זה לא שייך. כי אתה לא יכול לומר לרבים, תחמירו,
תוותרו על כספיכם. הם לא יעשו את זה. לכן במקרה כזה, זה לא שייך לחמיר. כן, מי רצה לשאול? הבן אדם הזה לומד תורה יומם ולילה, והוא לא צריך לטייל. אדם צריך לטייל, מה אתה רוצה? מה זה פה, ישיבה? כל הזמן ללמוד, ללמוד, הוא צריך להתאוורר, הוא צריך לטייל. זה חיים נורמליים, זה בשבת, יום חול, עובד קשה. זה לא פחות מכספו. כמו שמותר להגן על כספו, מותר להגן על טיולו. עובדה, שאנשים מוצאים כסף כדי לטייל. אם כן, הטיול, טיולו של אדם חביב לו מממונו. הוכחה מדעית. כן. מה, לטייל ולא לחזור? כן, אמרו, לא לחזור. מי שביום חול לא לוקח ליווי. כן. בשבת עכשיו, תראה, זה לא, אתה מדבר פה, אתה לא מדבר בית יונתן. אתה לא יודע מה קורה שם. בית יונתן זה לא פה, פה זה רמת גן. בית יונתן. איפה שאני גר בבית אל, אני גר במרכז היישוב. בקצוות של היישוב, ערבים, יורים, זורקים אבנים וזה. אני אומר, אני גר ברמת גן, מרכז היישוב, שקט וזה וזה. אני לא כזה אידיאליסט. לא, כי... לחבות השריפה, למה אסור לחבות השריפה? כי הגנב, השריפה לא רוצה להרוג אותי. אף אחד לא רוצה להרוג אותי. אלא אני לא, אני צריך לחבות השריפה בדרכים מותרות. אבל הגנב הוא מוכן להרוג אותי. אם אני אתנגד, הוא יהרוג אותי. השריפה, לאו דווקא. היא לא, הוא בא להרוג. הוא בא עם אופציה להרוג. לכן, אתה בא עם אופציה להרוג, אני ארוג אותך קודם. טוב, גמרנו. גם השריפה באה עם אופציה להרוג. לא, השריפה לא באה עם אופציה להרוג. השריפה באה בגלל ש... חמצן מתחבר עם חומרים דליקים, וזה עושה שלהבת. מה, אבל זה שריפה הבאה. ואין לך פה תנור, זה, נרות שבת. טוב, סיימנו עם כל השאלה. זה חוזר לטעם של פיתוח נפש, זה לא עניין הצלת ממון. מה? זה חוזר לטעם של פיתוח נפש, זה לא עניין הצלת ממון. מה פיקוח נפש? הסיבה שמותר להציל בגנב. כן, אבל הגנב, תוותר. אז לא תהיה במצב של פיקוח נפש. לא, אני לא חייב לוותר. אני לא חייב לוותר על ממוני. אני מותר לי להתנהג רגיל, כמו שאני מתנגד ולהתנהג ביום חול. אבל אז הוא רוצה להרוג אותי, אני יכול להרוג אותו. אתה שואל על הדין דורייתא. כן? אני לא חייב. אלא למה התורה לא חייבה לוותר על הכסף? לא חייב לוותר על הכסף. זו ההוכחה שהרב שום הזה מנהור בך. אז יש לנו שני נימוקים, אם יבוא האויב על הנימוק האחד, והיה הנימוק הנותר לפליטה, יש לנו שני נימוקים, כן. אפשר, זה תמיד טוב בשינוי, אבל ודאי, מה זה בשינוי? לטלפן בשינוי? כן, אפשר בשינוי, אבל כמובן, אם אתה נהג כאן טנק, לא לנהוג בשינוי, או בשניים שעשהוה. תמיד טוב בשינוי. ואף על פי שיש גדולי עולם שלא מסכימים ממה שכתבתי פה, אבל הנה, עכשיו יש גם עוד גדול עולם שהתיר את הדבר, אז ודאי טוב וכו'. כן? רק מהטעם של... כן, ככה נראה. תראה, זו סברה פשוטה מאוד, אמרתי. מה, אז נשאר בבית? הוא גם אמר, לא נלך לכותל.
אז מי שהולך לכותל זה גם שייך לנימוק לחיות רגיל. אבל זה נקרא כיבוש? אם אתה יושב בבית ורועד מפחד? כיבוש הכוונה, אני מתהלך בתוך שלי. אז יכול להיות, כדי להתהלך בתוך שלי, אני צריך צבא, משטרה וכן הלאה. אבל זה, אחרת זה לא כבוש. כבוש הוא מבושל. בינתיים זה כבוש כמאכל בן דרוסאי. ידוע, מאכל בן דרוסאי, מחלוקת רש"י וזה, אם זה רמב"ם שליש בישול או חצי בישול. קושיה ידועה. כי הוא היה גנב, לא היה לו זמן להכין אוכל. מה זכה הגנב הזה ששמו מוזכר בגמרא? כנראה הוא גלגול של איזה זה, אבל הפירוש יותר פשוט. כי המדינה היא לא שלמה, היא בעצמה מאכל בן דרוסאי. שליש בישול, חצי בישול. אז זה כמו, ולכן עושים מנגל ביום עצמאות, זכר לבן דרוסאי, שזה שליש בישול. זה חידוש הזה שמעתי מהרב מרדכי ציון, וזה יכולתם לנחש לבד. כן. כן, ודאי יש עניין להחמיר. אבל לגבי הבא במחתרת, זה אמרנו, על הפרט יכול להחמיר, אבל אם גונב את הכלל, זה לא שייך להחמיר, כי הכלל לא יוותר. טוב, עד כאן.